ג'וני הניף את הקשת שלו ובעזרתה התגונן מההתקפה הפתאומית של קיובריין. מה לעזאזל אתה עושה? קרא. שיקרתי, אמר קיובריין עדיין מחייך. אני יודע על עוד מישהו אחד שעובד תחת סקוטי מר. ג'וני הדף את קיובריין, התחמק והתרחק ממנו. אתה משוגע, ידעתי שלא כדאי לסמוך עליך, אמר לקיובריין. כל האנשים בחדר נראו מבולבלים ולא ממש הבינו מה קרה. מקס נראתה מבולבלת במיוחד. חכה, אמרה מקס. ג'וני הפנה את מבטו אליה. מה חכה? אמר ג'וני והצביע על קיובריין באצבע מאשימה. הוא התקיף אותי בלי סיבה. זו לא הייתה התקפה רצינית, לא תכננתי להרוג אותך, אמר קיובריין. לא היית מסוגל להתגונן ממני אם זה היה המצב. אני רק רציתי לכלוא אותך ולברר אם יש לסקוטי מר איזה מידע שאני לא יודע. אחרי שאתה הרגת את דייב? אמר ג'וני. דייב ניסה להרוג אותי, אמר קיובריין. זה לא רציני, אמר ג'וני ופנה אל השאר. הוא משקר, אני לא עובד אצל סקוטי מר. אמרתי, חכה, אמרה איימקס. סנדי הפנה את מבטו אל איימקס ונראה מופתע. את לא רצינית. את מאמינה לקיובריין הרוצח? שאל. הסיפור שהוא סיפר לנו כשפגשנו אותם, אמרה איימקס, על האיש הזקן שהוביל אותם להר המוות הזמני. זה בדיוק אותו סיפור שדייב סיפר לנו. זה לא היה צירוף מקרים. הם פשוט סיפרו את אותו שקר. את, סינן ג'וני. קיובריין רז לעבר ג'וני, נעמד מאחוריו, והניח את חרבו על צווארו. אני ידעתי מההתחלה שאתה עובד אצל סקוטי מר. כמו שאתה ידעת את האמת על הזהות שלי מההתחלה, אמר קיובריין. לא יעזור לך להכחיש את זה עכשיו. ג'וני הסתכל על קיובריין בכעס, ולא אמר דבר לכמה רגעים. עכשיו, ספר לנו מה שאתה יודע, אמר. יעזור אם תתחיל בלגלות מי עוד מרגל פה. לרוע מזל, אני לא יודע על עוד מרגלים. אחרי שהוא חיכה עוד כמה רגעים, מבטו של ג'וני נרגע והוא נאנח. לכל הרוחות. אני מודה, אני עובד אצל סקוטי מר. שאר הקהל השתנקו. מה אני אגיד? חייך ג'וני. זה לא כאילו יש לי ברירה אחרת ולא לגלות לכם. ג'וני, אמרה מקס במבט מצטער. אל תצטערי מותק, אמר ג'וני. זה לא היה עובד בינינו. מה טיפשה מדי? קיובריין הזיף את פניו. תענה לשאלה שלי. אני יודע על עוד מרגל. מי שדיבר לא היה ג'וני. כולם הפנו את מבטיהם הצידה לראות מי הדובר. היה זה איש זקן שעד עכשיו לא אמר דבר ולא שינה את הבעת פניו. כעת עיניו היו פעורות לרווחה. אלדר, אמרה נערה צעירה במדי המלאך שעמדה לצידו בהפתעה. הזקן הסתובב והרים את מקל ההליכה שלו. חשדתי בו מאז שפגשתי אותו, והסיפור שלך השאר את החשדות שלי. הוא הרים את ידו באיטיות, והצביע על האיש שעמד ליד הנערה עם מדי המלאך, עם הפנים הצרות. מה? אמרה הנערה בתדהמה. ספייק? על מה הוא מדבר? האיש עם הפנים הצרות הסתכל על הזקן בפה פעור, ולא אמר דבר. לעזאזל, אמר קיובריין. ספייק? שאלה הנערה שוב. לא, אמר ספייק. זה לא נכון. הוא צעד לקראת הזקן, וזה מיד הגביע את מקל ההליכה שלו. ספייק נעצר במקומו, ומיד שלף את אחת הסכינים שלו. אתה לא תחשף אותי, סינן. הוא מיהר לזרוק את הסכין שבידו לעבר הזקן. עצור, קרא קיובריין, ורץ לכיוונם, משחרר בדרך את ג'וני. הסכין התקרבה במהירות אל הזקן, ואז החלה להאט בהדרגה, עד שהיא נעצרה באוויר, מול מקל ההליכה שלו. לכל הרוחות, אמר ספייק, כשהסכין הסתובבה במקומה, ואז השתלחה במהירות, אפילו יותר ממהירות הזריקה של ספייק, לעבר ספייק. עצור, קרא קיובריין, אבל הוא לא הספיק להגיע בזמן. באותו רגע קרו כמה דברים. הסכין הגיע אל ספייק, שלא הספיק לשלוף את הסכין השנייה, ונתקעה בחזהו. להב של חרב הוצמד אל צווארו של הזקן. קיובריין נעצר באמצע הדרך, עם מבט מופתע על הפנים שלו. לרגע הכל נעצר, והיה נדמה שהזמן עמד מלכת. לאחר מכן, ספייק מעד על ברכיו, ואז נפל על גבו. ספייק! קרא הנערה המלאכית, ומיהרה לכרוע לצידו. הזקן סובב את ראשו, לראות מי האדם שמצמיד לו להב אל הצוואר. שלא תחשוב על לעשות עליי מניפולציית קסם. אתה יודע שזה לא יעבוד עליי. הדוברת הייתה בחורה שעד אז לא אמרה דבר. היא הייתה אחת מאלו שלא היו באחד הצוותים המקוריים ששלח סקוטי מר. היא דיברה בקול אדיש וכמעט מונוטוני, עם ניצוץ קטן של תסכול בתוכו. אנדרומדה, מלמל אלדר. מה את עושה? כן, אמר קיובריין. מה את עושה? כמו מה זה נראה, אמרה הבחורה בהנחה. אני בוגדת בסקוטי מר. כולם השתנקו. אנ? שאל האיש עם הקוקו בשיער. על מה את מדברת? תקשיבו, קיובריין שוב שיקר. הוא ידע שאלדר גם עוזר של סקוטי מר, והוא ידע גם שאני ומרי עובדות של סקוטי מר, אמרה אנדרומדה. אני מניחה שהוא ניסה לגרום להם לסמוך עליו. ולא, האיש הזה, היא הורתה בראשה על ספייק. לא עובד אצל סקוטי מר. למעשה,
האנשים היחידים בחדר שעובדים של סקוטימר הם אלדר, ג'וני, מרי ואני. טוב, מרי ואני לשעבר. לשעבר? שאל קיובריין. כן, אמרה אנדרומדה, ולהפתעת כולם, כולל הבחורה שעמדה לידה קודם, חייכה חיוך קטן. אני זוכרת את ההצעה שלך. קיובריין נראה נבוך. אנדרומדה חזרה להסתכל על אלדר, ומבטה הפך לרציני. הוא קוסם נשמה. הוא מומחה בקסמי מניפולציה, של חפצים ושל אנשים. כדי לעשות על אנשים מניפולציה הוא משחק להם בנשמה, אבל הדרך הטובה ביותר להתנגד לזה היא פשוט לדעת את זה. הוא מת. כולם הפנו את מבטם אל הדוברת, וראו שזו הנערה עם מדי המלאך. היא נמדה והסתובבה לעבר אלדר. עיניה דמו. אתה רצית להוביל אותנו לכאן, נכון? אמרה. אמרת את זה. יש לנו פוטנציאל. זה מה שקיובריין אמר. את האנשים המתאימים אתם הייתם אמורים להוביל לכאן. אלדר לא ענה. מבטו חזר להיות חתום כפי שהוא היה בעבר. אבל אנדרומדה הרגישה שהוא מזיע. הנערה שלפה את החרב שלה. אתה עשית את זה בכוונה, נכון? אמרה. אתה גנבת לי את הנקמה. רוב האנשים שם היו מבולבלים וחלקם חשבו שאולי היא רצתה להרוג את ספייק כנקמה, אבל למעשה היא לא דיברה על זה. אני ארוג אותך! היא הסתערה לעבר אלדר בחרב שלופה. חץ נורה לכיוונה. היא נעצרה בשנייה האחרונה והחץ נתקע בקיר. אנדרומדה גם הופתעה מכך ואלדר ניצל את זה. האחיזה שלה באלדר נחלשה ומיד אלדר ריחף במהירות באוויר ואף לכיוון ג'וני שעמד במרכז החדר קשתו שלופה בידו. בוא, אמר בקול אדיש. חוזרים לסקוטימר. כן, אני מניח שאתה צודק, אמר ג'וני והנמיך את קשתו. יצרו! צעק קיובריין ורץ לעברם. אלדר הרים את המקל שלו שוב, ואור חזק בקע ממנו. סנבר את קיובריין ואת שאר האנשים. ג'וני הפנה את מבטו לעבר מקס, קרץ ואמר, ביי בייב, היה נחמד. לאחר כמה רגעים האור פסק, ושניהם לא היו שם יותר. כולם נשארו בסוג של הלם לזמן מה אחרי שהשניים נעלמו. הם עמדו בדממה, חלקם מסתכלים על המקום בו הם עמדו לפני רגע, חלקם לא ממש יודעים לאן להסתכל. הראשונה לשבור את הדממה הייתה אישה עם השיער השחור הקצר, שנראה שהיא הייתה מעט מתוסכלת. טוב, אני מניחה שאנחנו יכולים להגיד שמה שקיובריין אמר היה אמת. אני מוכנה לקבל את זה. אבל זה לא עונה על השאלה הכי רצינית. דבריה החזירו את הנוכחים למציאות והם פנו להסתכל עליה. היא נראתה מעט נבוכה מכך שפתאום כל תשומת הלב של כולם מופנית אליה, והיא כחככה בגרונה. זאת אומרת, היא המשיכה. גם אם הוא אומר לנו את האמת, העובדה שהוא קיובריין הרוצח עדיין נכונה. למה שנרצה ללכת איתו? הוא יכול להרוג אותנו בכל רגע. כשהם שמעו את דבריה, רוב הנוכחים נטו להסכים. מאורעות הדקות האחרונות בלבלו אותם, והם כמעט שכחו מהעובדה הזאת. נכון, אמר סנדי, ופנה להסתכל על קיובריין. זה עדיין לא מסתדר. סליחה? כולם פנו להסתכל על מי שדיברה. הייתה זו נערה צעירה, שהייתה מלווה לאביר בשריון המוזהב, וללוחמת עם שתי החרבות. היא הסמיקה מעט, ולא אמרה דבר. אחרי כמה רגעים היא הבינה שכולם מחכים שהיא תמשיך. אני חושבת שאני יכולה לעזור, אמרה. היא הפנתה את מבטה אל האביר המוזהב, וזה החזיר לה חיוך מעודד. היא התקרבה על קיובריין, שהיה מעט מבולבל. אתה מוכן להתכופף? שאלה אותו. קיובריין הנהן וקרא בערך לידה. זה בסדר? שאל. כן, אמרה הנערה, והניחה את ידה על פניו. אני יכולה להסתכל בתוך העיניים שלך? קיובריין לא ידע מה היא מתכננת, אבל הוא הרגיש שהוא סומך עליה, והנהן שוב. היא התבוננה לו אל תוך העיניים לכמה רגעים ולא אמרה דבר. אלו היו רגעים שקטים, בהם קיובריין הרגיש טיפה לא נוח. שאר האנשים היו דרוכים מאוד, אם כי הם לא ממש ידעו למה הם מחכים. לאחר מכן הנערה הסתובבה ופנתה אל כולם. היא לקחה נשימה עמוקה, ואז חיכה אליהם. האיש הזה איננו רוצח. כולם השתנקו. אפילו קיובריין היה מופתע. מה זאת אומרת? שאל סנדי, כמעט בשאגה. הוא קיובריין הרוצח! כולם יודעים עליו. המתן, אמר האביר המוזהב. אם טייבריה אומרת שהוא לא רוצח, אני מאמין לה. גם אני, אמרה הלוחמת עם שתי החרבות. היא יודעת על מה היא מדברת. טוב, אבל אני לא, מחה סנדי. איך היא יכולה לדעת? אני לא אומרת שהוא מעולם לא הרג אף אדם, אמרה טייבריה. הוא אמר לנו, הוא מעולם לא הרג אדם שלא הגיע לו למות. אבל זה בעצם אומר שהוא לא רוצח. אני לא יודעת, אולי כל אחד מגדיר את זה אחרת, אבל מבחינתי, רוצח הוא אדם שהורג בכוונה תחילה, מתוך ידיעה שההרג איננו מוצדק. ולי יש את היכולת לראות בעיניים של אנשים, אם הם רוצחים או לא. הוא אולי הרג אנשים רבים, אבל כל הריגה הייתה מוצדקת. הגנה עצמית, ענישה, אפילו נקמה יכולה להיחשב כמוצדקת.
לכן אני מאמינה שאנחנו נוכל לסמוך עליו. ובזה היא חזרה לעמד ליד חבריה. אני לא מאמין, נאנח סנדי. טוב, אני כן, העיר אלכס, הלוחם בשחור. מה? נבח סנדי. טוב, אני לא אכפה עליכם להצטרף אליי, אמר קיובריין. זו החלטה שלכם. לאחר מכן הוא פנה אל אנדרומדה, שעוד עמדה במקום בו היא יחזה באלדר. אנדרומדה, אמר, את יכולה לספר לי מה קרה לך? למה החלטת לבגוד בסקוטימר? אמרתי לך, אני זוכרת את ההצעה שלך, אמרה אנדרומדה. אמרתי לעצמי שברגע שמרי תרצה לעזוב, נעזוב. ועכשיו, אחרי שהיא התאהבה בילד הזה, זו הייתה ההזדמנות המושלמת. היא הצביעה על נורון, אחיה של איימקס. מה? קרא נורון. צעקה מרי והסמיקה. מה זאת אומרת? אנדרומדה לא ענתה, וחזרה לעמד ליד חבריה. מרי ונורון בהו בה, פעורי פה. איימקס הסתכלה על אחיה, וחינכה חיוך אכזר. מי היה מאמין שמישהו יכול לאהוב את הכישלון הזה, אמרה. ואז פנתה אל סנדי. כדאי שתרגע. אני חושבת שכולם סומכים עליו. סנדי לא נראה מסופק. אמרתי לך, אמר קיובריין. אתה מוזמן לנסות להרוג אותי כשאני לא מוכן. סנדי צקצק בלשונו ולא ענה. בסדר, אמר קיובריין ופנה אל כולם. אני אומר שנבלה כאן את הלילה. יש בפונדק, מספיק חדרים לכולנו, אני מניח. רק לפני שנתפזר, יש לי בקשה אחת. הוא הפנה את מבטו לעבר הגופה שנחה בפינת החדר. לידה קראה נערה עם מדי המלאך, עיניה עדיין דומעות. מי שמוכן, אני אשמח אם תשתתפו בלוויה בעבורו. אני לא יכול שלא להרגיש אשם. אם הייתי יותר זריז לחשוף את אלדר, הוא לא היה נהרג, אמר. הבנתי שבכפר יש ארגון רפואי שגם מטפל בענייני הרוגים. הם יעזרו לנו לקבור אותו. בסדר?